אני אגיד לך משהו שהוא מאוד מאוד הוא מאוד נכון וחשוב להבין אותו. כשרוצים לעשות לאטה ארט ממש טוב בתחרויות או בסרטונים, בדרך כלל לא מכינים קפוצ'ינו תקני. למה? כי שמים פחות אספרסו, כי אז יש לי יותר זמן לצייר, וגם יוצרים קצת פחות קצף. כי אם יש לי פחות קצף, יש לי מקחות יותר עדין, אני יכול לצייר יותר. אם אני רוצה לצייר צורה ממש מורכבת, אפילו יפייה, אני בדרך כלל אשים פחות אספרסו, ויקציר...